שלום לכם, אנחנו כאן ערוץ 20, משאל עם כמו תמיד, אנחנו לא עם הסוקרים, לא עם המתווכים, לא עם הפרשנים, אנחנו עם כל העם. והפעם, מה קורה? התחלואה עולה, מה צריך לעשות? האם צריך לעשות סגר מלא? להפסיק את הלימודים, לסגור הכל הרמטית, לצאת מהבית אולי בקושי 200 מטר, כמו שהיה בפעם הראשונה, לסגור הכל, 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 סגר מלא והרמטי ולסיים אחת ולתמיד עם התחלואה, ואז כבר החיסונים יתחילו לעבוד, ולעוד חודש, שלושה שבועות, שבועיים, נצא כבר, אנחנו נקרא, מחירות, מעבדות לחירות. מה העם חושב? להמשיך ככה, או להיכנס לסגר הרמטי ומלא? משאל העם, מתחילים! ואנחנו עם שמואל עובדיה הצדיק, מה שלומך? תודה רבה, שלום לכם, שלום לכולם. איזה כיף שהגעת, אני כל כך שמח שאני מראיין אותך. אני באמת... כן, כן. לא, דיברת יפה. תשמע, אנחנו עכשיו בשאלות קריטיות. כן. התחלואה עולה וחבל על הזמן. והסגר הזה לא כך עובד, בוא נדבר על האמת. כן. האם לדעתך צריך לסגור הכל עכשיו, להפסיק מבתי ספר, לסגור את הגנים, הכל, כמו הפעם ראשונה, לא יצאת מהבית, שבועיים סגר הדוק מלא מלא, מה אתה אומר? אני יודע מה שאני רוצה לומר. אני רוצה לומר שאם צריך לסגור, כן. על לסגור. אם לא צריך לסגור, ותכף אני אסביר לך במלואות את השאלה שלך. אם לא צריך לסגור, לא לסגור. אבל העניין שאני עוקב בתקשורת כל הזמן, כן. טלוויזיה, רדיו, כל הזמן אני עוקב. כן. הם לא עושים מה שצריך לעשות, הם עושים הכל מבחינה פוליטית. ויש לנו את המנחוס הכי גדול בארץ ישראל, זה בנימין נתניהו, שהולך לפי הפוליטיקה שלו, הולך לפי הפוליטיקה שלו, ושהמנחוס הזה יצא מהעם שלנו, יהיה לנו הכי טוב בעולם. הנה עובדה, אני רוצה להגיד לך וננגוע בנקודה. אנחנו מאנשי אומן, שנסענו לאומן, אמר לנו, יש לנו לכם מתווה, תיסעו לאומן בין 5,000 ל-8,000 איש, בסוף סגר עלינו את אומן, אבל לדובאי, שמגיעים שם כבר עוד 60,000 איש, כן מגיעים אנשים, למה? כדי שיראו את השלום שהוא עשה, ושיבואו לבחירות ויצביעו לו שוב פעם. אבל העם כמו עדר, הולכים אחרי האיש המוכשר הזה, המכונן הזה, אבל שילך הביתה, וזה החלום שלי, רק לראות אותו, הולך הביתה. אבל מה זה קשור לתחלואה? תחלואה, אתה בעל סגר או נגד סגר? מה? איך גם לביבי? בעל סגר או לא בעל סגר? אני בעל סגר הכי, הכי חזק בעולם, אם צריך לעשות אותו, ובלי להתקמצן, ולא בטיפות-טיפות. זה לא הבית הזה שמשפצים אותו כל פעם טיפה-טיפה, עושים פעם אחד שיפוץ יסודי, וגומרים. לסגור מלא מלא מלא, הדוק עשור. הכי, הכי הדוק, הכי טוב, אבל לגמור את זה, ולשאול בעלי מקצוע, רופאים, פרופסורים, מה, ולא לא לראות את הפרופסורים מדברים בטלוויזיה ואומרים, מה שאנחנו צריכים לעשות אנחנו לא עושים בגלל הפוליטיקה. שיעשו מה שצריך לעשות. הבנתי. טוב, בסדר, קיבלנו את זה. מה אתה עושה בחיים? מה אתה הולך לאומן? נוסע לאומן? נוסע הרבה לאומן, בטח. מה אתה עושה עכשיו? אוכל, שותה, לא, מתפלל, מה, מתפלל, לומד. איך זה, ומתפרנס גם? מתפרנס, ברוך השם. יש מקצוע טוב? ברוך השם. מה, סודי? בגיל שלי שמגיעים, כבר יש הכל. איזה, הצלחת לך. איך לשמור על הבריאות? טוב, הוא בעד לסגור את הכל, חבר'ה, מה לעשות? לסגור את הרמטית סופי. טוב, יפה מאוד, תודה רבה לך, כל הכבוד מעומק הלב. תודה רבה לך, חמוד. תודה רבה. ואנחנו יוסף חיים, מועלם, מה שלומך? ברוך השם, מצוין. איזה כיף שבאת, אתה צדיק גדול. תשמע, יוסף, אנחנו מעניין של תחלואה. היא עולה ועולה ועולה, ואני אומר, האם כדאי אולי להוציא את העם לסקר מלא והרמטי, לסגור את הבתי הספר, את הגנים, הכל, כמו שהיה פעם ראשונה, כי אם לא, לא נצא מזה. או, להשאיר כמו שעכשיו. אני אומר להשאיר כמו שעכשיו. תסביר, תנמק, תפרט ותגיד מדוע. אני עובד בתחום האירועים, וכרגע אין אירועים בגלל הסגר, בגלל כל המצב. אז אני בעד לפתוח. לפתוח, ומה אם התחלואה, אם היא תעלה עוד ועוד ועוד? אתה רואה שבינתיים זה אותו דבר, זה לא משתנה. כן, סוגר, אתה אומר שבלב אחרי יש תחלואה, לפחות שיהיינו. אותו דבר, עם הסגר, בלי הסגר זה אותו דבר. אבל הסגר לא עובד פשוט, בגלל זה התחלואה עולה. אתה רואה, הנה, אנחנו נמצאים פה ברחוב, תראה כמה אנשים יש. אתה רואה שלא מתייחסים כל כך לסגר, כל אלה יושבים פה לא חיוניים, נכון? לא חיוניים. יושבים. אז אתם לפחות שילכו לרקוד באירועים. שילכו לעבוד באירועים, לרקוד באירועים, ולשמוח, חתונות, בר מצוות, בריתות. מה עם הפרנסה התקלקלה? ברור, כן, לגמרי. מה עשית? מה אתה עושה? אנחנו, אתה יודע, מתפללים להשם, וזהו, מקווים שיגמר הסגר בקרוב. אבל איך מרזיקים את האולם בינתיים? לא אולם, אני עובד בעיצוב אירועים, וכרגע באמת אין בכלל אירועים. בלגן. בלגן. וזה התחלואה האמיתית, אתה אומר, לא הקורונה. כן, המון, כל התחום האירועים, כל התחום ניזוק לגמרי. אין בכלל, בכלל, יש לי המון המון חברים, מאות חברים שכולם בלי עבודות כרגע. זה ברוך גדול. אז אתה אומר לא לסגור, לפתוח, להפך, לשחרר. לפתוח, ושישמרו על מסכות, ישמרו על מגבלות מסוימות, אבל כן, לפתוח.
טוב, יקירי, אמרת דברים כיפים מעומק הלב, תודה רבה לך. כל טוב. אורי הצדיק, מה שלומך? מצוין, מה שלומך? תשמע, אורי, התחלואה עולה, זאת עובדה קיימת. נכון. סגר, שמגר, לא יודע מה, יש תחלואה עוד ועוד. האם לדעתך צריך לסגור פה את הכל הרמטי, לסגור את בתי הספר, את הגנים, את הכל, הדוק, הדוק, כדי שלעצור את התחלואה הזאת, אנחנו תמיד. עוד השיר פתוח. צריך להבין, אבל שסגר זה אומר עוני. סגר זה אומר דיכאון. סגר זה אומר מחלות נפשיות. זה אומר הבדלה. אנחנו צריכים לקחת את הכל בחשבון. לקחנו, אז מה זאת אומרת? לא לסגור. אתה רומז לא לסגור בכלל. תראה, לצערי אני חושש שזה הדבר היחידי שאנחנו יודעים לעשות. מדינות מסוימות בעולם פועלות גם בלי סגר ומצליחות להשאיר את הרמת תחלואה נמוכה. אני חושב שיש לנו רמה של ממשלה שלא יודעת לקחת החלטות מושכלות, לצערי. אז בגלל זה התחלואה עולה, אבל עדיין אתה אומר לא לסגור, לשיר פתוח, להחיות האנשים, למרות שהתחלואה עולה, זה לא יעזור, אתה נגד הסגר המלא והרמטי. בוא נגיד שאנחנו סוגרים, שבוע סגר, שבועיים. שבועיים סגר, כמה זה יעלה לנו, 2 מיליארד שקל? אבל זה יחזיק, זה חודש חודשיים. אז יש לי שאלה, המפעלים בחיפה אנחנו משאירים פתוחים כי הם טובים לנו כלכלית והם הורגים אנשים מסרטן. אנחנו אנשים מתים בתאונות דרכים, אנחנו משלמים מחיר כלכלי כל הזמן, ואנשים מתים מהתוצאה הזאת, וגם סגר יהרוג אנשים בסופו של דבר בצורה עקיפה. כשאתה בממשלה אתה חייב לחשוב על התמונה הגדולה, והתמונה הגדולה היא בסוף לא כמה אנשים מתים נטו מהמחלה, אלא כלכלה בכללותה. החינוך נפגע, נערים מקבלים כאן נזק לכל החיים. אז אתה חושב לא לסגור, לא להדק, לא נחנוק, להמשיך את החיים קדימה, יהיה אשר יהיה. תראה, זה מורכב. הלוואי והייתי יודע, אני חושב שצריך לעשות מדינות דיפרנציאלית, כלומר, ערים אדומות, לסגור אותם יותר, ומקומות אחרים לא, ולאפשר לאנשים לצאת לטבע, עכשיו אסור לצאת לטבע. לצערי, מה שלא קרה 8 חודשים כבר כנראה לא יקרה. אז כרגע לתור המצב הזה, לא לסגור. לאור הנתונים שיש לנו. לא לסגור. טוב, תודה רבה לך, יקירי, כל הכבוד. תודה רבה. ואנחנו עם מאיר סוויסה, מה שלוחה צדיק? צדיק, יפה. אתה צדיק, מאיר. תודה. שמע, התחלואה עולה למרות הסקר, אתה שמת לב? זה לא עובד. נו. האם השאלה על דעתך צריך לסגור יותר הרמטית, לעצור אותה בתי ספר, את הגנים, להדק הרמטי, הדק הדק, היטב היטב, כדי שהתחלואה תעצר? צריך קודם כל להילחם בפייק ניוז שרץ. מה זה פייק ניוז? פייק ניוז, יש יותר מדי פייק ניוז, גם לגבי החיסונים, החיסון בטוח וחשוב. שתיים, צריך להתעסק באמת בדבר האמיתי, שהתחלואה הזאת עולה לא בגלל חרדים, לא בגלל ערבים, היא עולה בכל העולם והיא עולה גם בישראל. אנחנו צריכים לעצור את זה כמה שיותר מהר ולא להתעסק בפוליטיקה של זה, אלא באמת להתעסק בהצלת נפשות. ולסגור את העסק? כן, צריך לסגור. לסגור, אמתי. כן. אין גנים בבית הספר לחזור לסגור הראשון האדוק המלא. אני לא יודע מה זה המלא, אני צריך להציל פה נפשות בישראל, זה העניין. צריך לסגור וצריך גם בדלת השנייה לפצות את בעלי העסקים, זה מאוד חשוב. כי אתה שלא יקבלו דיכאונות ויפשו את הרגל, יש פה ברוך שהוא יותר גרוע מהקורונה, כל הצד הכלכלי. נכון מאוד. לסגור עם פיצויים, אבל לסגור. כן, אבל מה, אני כזה חשוב? אתה הכי חשוב. מה, אני העם? מה אתה עושה בחיים? אני הכל של העם. אתה אחד מהעם. אתה אחד מהעם. מה אתה עושה בחיים? מה אתה עובד, מפרנס? אני גם פרשן בערוץ 20 מדי פעם, תתפלא. מה, מה אתה עובד? אני יועץ תקשורת. יפה, אתה יועץ טוב. כן. אז אתה מפעץ מייעוץ תקשורתי. כן, בין היתר. גר בירושלים? ירושלמי במקור. נשוי, ילדים, משפחה? נשוי, ילדים, כן. כל הכבוד, אדם מושלם, שלם. משתדל להיות כמוך, עודד. אמן, אמן, אמן. תודה רבה לך, יקירי. ואנחנו עם אסף הצדיק, מה שלומך, אסף? ברוך השם, בסדר. מה אתה עושה פה עם האופניים? לאן אתה נוסע? לאן אתה ממהר? שליחויות, אתה יודע, עובדים. אתה שליח? כן. אתה יודע, שליח זה לא חשוב, השלוחים בחב"ד עושים הרבה מצוות. שלוחי מצווה, אינם ניזוקים. אסף, תגיד לי, אתה שומע שהתחלואה עולה ועולה ועולה. תחלואה לא עוצרת. יש סגר והתחלואה לא עוצרת. בסדר, אבל החיים צריכים להימשך, אי אפשר ככה. בדיוק השעה, בדיוק השעה שאני רוצה לשאול אותך, האם צריך לסגור הרמטי את הסגר עכשיו, לעצור את בתי הספר, את הגנים, לסגור הכל הרמטי, כדי שנחת נעצור את התחלואה או להמשיך ככה, כי זה לא כל כך מצליח בינתיים. בתי הספר, הילדים יכולים להיות בבית עדיין, התלמידים יכולים להישאר בבית, לא יקרה להם כלום, עוד שבוע, שבועיים.
חשוב שהכלכלה תמשיך ושההורים יוכלו לעבוד, להביא לכם הביתה. אז אפשר לסגור הרמטי או לא לסגור? בתי הספר לסגור, את השוק, את העסקים, להשאיר... אבל יש שם מידת, ידבקו, קניונים יעמדו בתור, התקהלויות. לא, טייקאווי, מדבר על טייקאווי, על משלוחים, עניינים. אבל לא סגר מלא, לא סגר מלא. לא, לא, ודאי שלא. למה לא? ניסינו את זה כבר שנה, וראינו שזה לא... מה זה לא, וזה עבד? שזה היה מלא, זה עצר את התחלואה, והתחלואה ירדה. כן, אבל אתה לא יכול לבנות ככה, השוק לא יכול להמשיך ולעבוד בצורה כזאת. אנשים, אתה יודע, משלמים שכירויות, משלמים ארנונה, אנשים לא יכולים... דווקא לך תהיה הרבה עבודה, תוכל להיות שליח, תקן את הדברים, אתה מבין? יצטרכו אותך יותר, אספי. כן, אבל בסגר מלא, אז גם לא יהיו משלוחים ולא יהיה כלום. אתה לא רוצה את זה. אז מה, אתה רואה איזה בצורה אינטרסנטית, אגואיסטית, אתה אומר, אני לא רוצה כי לי לא ינוח, או שאתה רוצה לתת לי גם תשובה כללית אלטרואיסטית לעם ישראל? זה לא עניין, זה לא קטע אגואיסטי, זה קטע שסגר זה הפתרון האחרון שצריך לעשות, צריך להתבצע, וצריך לעשות הכל כדי שלא יהיה סגר, כדי שעדיין אנשים יוכלו להמשיך באיזושהי צורה, גם התרבות בקפסולות, לא יודע מה, שצריך לחשוב על פתרונות. אבל לא לעצור את הכל, לא לעצור את החיים. במיוחד שהגיע החיסון, הרי הגיע החיסון. אבל עדיין לא משפיע, כך כמה חודשים עד שהוא ישפיע. אז מה נעשה? אז אנשים כבר, אנשים לא ישלמו משכנתה, אנשים לא... בקיצור, לא לעצור את החיים ולהמשיך מה שקורה עכשיו, להמשיך אותך. להמשיך, המבוגרים יתחסנו, יישארו בבית עוד קצת, המבוגרים, הילדים, ושיתנו לאנשים לעבוד, לאנשים להניע את הכלכלה. מה איתך, נשאו משפחה, ילדים? בערך, כן. זה בערך, עוד נשאו, לא נשאו, אין חצי בערך, יש לו בערך, יש לו בערך, מה זה חצי נשאו? אחרי נשאו, בוא נגיד, לפני פרק ב', בוא נגיד. פרק ב' זה טוב, זה אומר חיים חדשים. שיהיה לך בהצלחה בכל שעות תעשה, פרק ב', ג', ד', מה שתרצה, א', כל דבר הוא טוב, אספי. להמשיך את החיים כרגיל, זה מה שאתה אומר, אנחנו נחזיר את השידור כמובן אליכם לעוד כמה פרסמות, ואז נמשיך לשאול שאלות את העם כאן, האם להדק את הסגר, לסגור אותו יותר, או דווקא הפוך, לפתוח, להשאיר אותו ככה, להברר, כי זה לא עוזר. מי יודע מה התשובות, מה התוצאה הסופית תהיה בסוף המשוקללת. בינתיים עוד שאלות, פרסמות וחוזרים אל העם, אל תלכו לשום מקום. חזרתם אלינו משאל עם עם העם כאן בירושלים, והשאלה האם להדק את הסגר מלא מלא, ממש כמו שהיה בפעם הראשונה, להפסיק בתי ספר, גנים, הכל, או להמשיך את הסגר כמו שהוא, למרות שהתחלואה עולה, ובינתיים הוא לא כל כך משפיע עלינו. מה העם חושב? הנה פה, שלומי איתנו, שלום, שלום, שלומי. שלום, שלום. אתה מחזיק את המיקרופון כמו שלושה מי. אתה רוצה לדבר איתם עם כמו שלושה? אתה שר? אתה שר? שימי תברי, משתיק אותך. ערב בלי כחר. מה אתה עושה בחיים? אני עובד מאוחדת, חיסוני קורונה. וואי, אתה נותן את החיסונים? אתה מזריק? אני, כל הצעקות מופנות אליי ואני אחרי לסדר את האנשים. אתה יכול להזריק לי איזה חיסון ככה? בדיוק, בטח. זה מתוק אתה, שלומי. שלומי, תגיד לי, מה אתה אומר? הסגר צריך להיות מהודק יותר, כמו בהתחלה, ולסגור את הכל הרמטית, או להמשיך כרגיל? אני חושב שהסגר לא מביא תוצאות, וצריך לחשוב על שינוי אחר. והוא קודם כל עושים את החיסונים שזה כבר יוריד את התחלואה. אבל ייקח קצת זמן, זה התחיל לעבוד, אתה יודע. סגר, אני לא רואה באיזה תוצאות, זה עושה נזק יותר מאשר מועיל. הוא לא מספיק מהודק, יש בתי ספר, יש גנים, אבל צריך להדיק אותו יותר. אתה רואה, הסגר שעבר, אתה רואה לאן זה תוצאה, עוד פעם סגר שלישי. לא, אחרי סגר בהתחלה, שהם פותחים, הייתה ירידה, היינו מרגישים, לפחות לתקופה ראשונית, משהו טוב. אני חושב שצריך לשנות פה את ההתנהלות. שמה? שאנשים ישמרו יותר על הנחיות, באמת יעמדו בזה בתוקף. רגיל, רגיל, שגרה רגילה. מה זה שגרה רגילה? כן, אתה יודע שקניונים סגורים, אבל לא לסגור את האנשים בבתים. סוגרים את האנשים בבתים, קולים אותם חודשים אחרי חודשים, עושה נזק הרבה יותר ממה שזה, נזק נפשי. חברים שלי, אני מגיע מהקהילה, אני יוצא בשאלה ואני רואה לא מעט אנשים. מה אתה? אני אומר, אני מגיע מהקהילה חרדית. אתה לא נראה לי חרדי. בעבר. מה קרה? איך קרה? זה סיפור ארוך. אתה היית כזה עובד שמיים, ירא השם, מה קרה? ירא השם. מה קרה? איך אומרים, לא הסתדר. מה זה לא הסתדר? מה, אין בורא פתאום? יש בורא לעולם ואני אוהב אותו. אז מה זה לא הסתדר? תמיד, אבל אני לא הסתדר בדרך החרדית. אז מה עכשיו? יש לי מהורים טוב, אני אוהב את אבא ואמא, הכל בסדר, אבל הדרך הזאת לא מתאימה לי. איזה דרך שמתאימה לך? מה הדרך החדשה? דרך שלי. מה, החיסונים? חיסונים. כללית, לעמוד בקופת קודם חברים? מאוחדת. כן. ובעיניי הסגר הזה אני נחשפתי להמון אנשים שכתוצאה מזה נכנסים לדיכאונות, התאבדויות ולא מהדברים אני אישית ראיתי דברים הרבה יותר גרועים מקורונה, באמת
בעיניי הסגר הזה באמת לא מביא תוצאה. וצריך לעשות שינוי. איך הגעת לעניין של החיסונים? איך הגעת לזה? התחלתי לעבוד במשרד הבריאות במוקד קורונה. כל הנושא של בידוד, פניות... לקחו אותך להיות מאחראי. ולעבוד מהבית 12 שעות היה לי יותר מדי קשה, אז עברתי למאוחדת, להתמודד עם אנשים. כבוד לך, שלומי הצדיק. שלומי, שתצליח בכל דרך ש... אם אתה עם הבורא, מה זה חשוב? העיקר שהלב שלך פתוח אליו. זה מה שחשוב! תודה. כל הכבוד. רגע, מה אתה אומר? אתה נגד אחרי הסגר מלא, אתה בעד להמשיך כרגיל, לפתוח, לעברם. לא אמרתי להמשיך כרגיל לגמרי. אבל כמו עכשיו, לעברם. אותו דבר כמו עכשיו, רק שאנשים ישתכלו, יוכלו לצאת לטבע, מה הבעיה שאני עכשיו אצא למעיין? זה מזיק, אני מדביק. לא, הולך תתבול במעיין, תתבול במעיין. בדיוק, מה הבעיה? מה שלומך, שלומי, כל טוב? מצוין. אופי, תודה רבה. מה שלומכן, בנות? איך קוראים לך? אבישג. אבישג, בת כמה את? 20. 20, איזה כיף. זה ערוץ 20, ואבישג בת 20. אבישג, בת 20, 20, 20. תגיד לי, מה דעתך? אתה צריך להגביר את הסגר? לא? לא. אבל התחלואה עולה, זה לא עובד, הוא היה צריך להדק יותר. לא, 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 לא. למה? תנמקי, תפרטי ותסבירי מדוע. אבישג. כי כל פעם שמעלים יותר, זה לא באמת עוזר. כאילו, אין מה... עושים סגר לא עוזר. אז כתוב לפתוח ולחזור לחיים, כי זה בלב הכי לא עוזר. נכון. זה מה שאת חושבת? אבל שאנשים ישמרו. אתה יודע מה אפשר לא, לפתוח? לא, לא לכלול את הכל. לא. יש דברים לא חיוניים, תנעלו. יש דברים שחיוניים, אל תנעלו. לא נכון? אני רוצה... שנייה, רגע, רגע, יש פה תור. את רוצה להידחף בתור? מה שלומך? שמך בישראל? תמר. ובחול? תמר. תמר, תקשיבי תמר. הסגר מראה שהוא לא כך עובד. התחלואה עולה. האם צריך להדק יותר את הסגר, לסגור את בתי הספר, את הגנים, להיכנס לחנק כדי שהתחלואה תרד? חנק, אז פעם אחת עד הסוף, אם לא, אז לא. אז רגע, כן או לא? מה זה פעם אחת? כן או לא? אל תתחכמי. זה לא נורמלי. אל תלכי, אל תלכי. זה לא נורמלי שחלק סגור... וחלק כן, כאילו, אם יש קורונה, אז יש קורונה, אם אין קורונה, אז אין קורונה. עכשיו לסגור, להדלק בתי ספר, לסגור, לנעול? לא יודעת. אין לא יודעת, תשאל, אז את, מה את אומר? את רוצה? סיבות שלי, לא לסגור. לא לסגור. זה... לפתוח. אפילו הסקנים, אני כאילו, הסתגעת עליהם, להרחיק כמה אנשים הם, זה הפוך, זה ממש לא טוב. הם יותר... למה? את מתערב, שאלתי אותך, אבישג, אני מדבר איתך עכשיו? כן. זה סתם, זה לדעתי ממש לא, לא טוב שהם לבד והכל קורס. מה עשינו בזה? אז לפתוח. לפתוח, ברור. איך אומרך עוד פעם? תמר. בת כמה? בת 17. 17, צעירה, היא בת 20. 17 זה קצעיר מאוד, אבל יש לך דברים עמוקים. סליחה, שמך בישראל? חיה. חיה, בת כמה את? 17. תגידי, מה זה הגילאים האלה? אני יכול את סבא שלך. תגידי לי, מה, את בעד לסגור את העסק או לפתוח קצת? לא, אני בעד לפתוח, וגם אני בעד לפתוח בית הספרים וכאלה, כי אני חושבת שהדור שלנו לאט לאט הוא נהיה יותר כאילו, עם ראש כאילו לא טוב, כאילו בגלל שהם לא לומדים וכאלה, אז הם נהיים, אני חושבת שכל הדור שלנו פשוט יורד ויורד, הוא כאילו חושבת שצריך כן ללמוד וכן לפתוח שהוא, אתה יודע, שהם לא יהיו... לא יהיו מה? לא יהיו מה? שכחתי את המילה. תגידי באנגלית. שהם כאילו לא יהיו דפוקים. דפוקים? כן. מי דפוקים? אני חושבת שהם יהיו כל הזמן בבית ובסגר כל הזמן וזה, אז זה כאילו נותן להם סוג של להיות כל הזמן בבית, הם לא ילמדו, הראש שלהם לא ייפתח. וגם עבודה, צריך בשביל כסף, צריך לגדל ילדים, פרנסה וזה, צריך כסף. איך זה מהילדים שלך, איך את גדלת אותם? לא, אבל אני רואה את ההורים שלי וכאילו... אה, ומה קורה שם? דווקא אצלנו אחלה, אבל סתם, אני רואה את המשפחות וזה, שאין להם שמה. עבודה. אנחנו בציבור החרדי, אין להם עבודה וזה, ווואלה זה קשה, זה קשה כאילו, יש להם הרבה ילדים ואין להם עבודה עכשיו, אז זה קשה להם לגדל את הילדים ככה. מה הם עושים? I don't know. לא יודעת. ההורים שלי עובדים. ברוך השם. מה עובדים? אבא שלי עובד בחול. הוא כאילו, יש לחבר שלו עסק. יופי, בהצלחה. מה איתך, אדוני? מה שלומך? בסדר. שמך בישראל? דוד. דוד, תגיד לי, אתה שמעת שיש קורונה? כן. ויש, והתחלואה עולה. הייתי חולה כבר, מה אכפת לי? לא, והסגר עולה, התחלואה עולה והסגר לא כך חוזר, אולי צריך להדק יותר את הסגר. לא יודע. מה אתה אומר, להדק יותר? אני נגד זה, כאילו זה. למה? למה? כי זה סתם, קשה לנוער, כאילו, לצעירים, קשה סתם עם הסגרים, נכנסים לדיכאון. סגור בתי ספר. דיכאונות? דיכאונות. היית בדיכאון? אה? היית בדיכאון? כן.
כמה זמן? מה זה דיכאון? זה התחושה שהסגר אוטומטי עושה דיכאון. מתי היה לך דיכאון? אה? עכשיו גם יש לך דיכאון? אני שומע סגר, ישר יש לי דיכאון. מה, איך זה מתבטא? במה זה מתבטא? בעצם המחשבה שסוגרים אותי, או שיכולים סתם לדפוק דוחות, כאילו. אז יש לך דיכאון מזה? כן. זה מה, זה אתה מכנס למיטה ולא יוצא ממנה? אז זהו זה, אני משתדל להיות פעיל כמה שיותר, לא יודע. נס שאפשר ללכת להפגנות, או לא יודע מה. אתה הולך? אה? זה עוזר לך לדיכאון ההפגנות? כן. למה? סוג של טיול, וגם את ההתבטאות שקשה עם הסגרים. אז כל פעם שהסגר חסת לדיכאון? כן. ועכשיו שקצת אני רואה שאתה מטייל, זה עוזר לדיכאון? כן. מה היית מאחל, שנצא מהסגר לגמרי? כן. כמה אתה? סתם יותר, 20. ומה אתה עושה בחיים שאין קורונה? אה? ישיבה. אה, אתה לומד? עכשיו יש שבוע חופש, אבל... כשהיו סקרים, לא הייתה ישיבה? היה. אז למה היית בדיכאון? היית בתוך התהליך הרגיל של החיים שלך? אבל היינו קפסולה עד עכשיו, עד שהיינו חולים 40 חבר'ה. כאילו היינו ממש בקפסולה, לא יצאנו, עשינו בדיקה אחרי כל יציאה הביתה פעם בשלוש שבועות. חלית וזה עבר לך. כן. כשחלית היית בדיכאון? כן, הייתי יותר סגור במלון, בלי שום יציאה, כאילו. נס שחבר שלי הביא אורגן וזה, ניגן שם, הרים קצת. אווירה שם. המשפחה שלך, ההורים וזה, הם בסדר? כן. דואגים לך? אה? כן. דואגים לך? משתדלים. טוב, שיהיה בהצלחה, צדיק. תודה. תודה רבה על התשובה, אנחנו... שלום לכם, יקיריי. מה שלומך? בסדר. מה שלומך בישראל? בסדר. שמך, שם, לג'מון. מתתיהו. מתתיהו? פרנסי? פרנסי, שאתה פתופה פרנסי? אה, פה. שאתה מפל לדעת, שאתה מפל את מתתיהו? מתיוס. מתיוס, מתיוס. אלור, לסגר, אלור, סגר? אוה, זה דיפיסיל. דיפיסיל, וי? קשה, סגר זה קשה. אתה חושב שצריך לסגור יותר? לסגור, כי התחלואה לא עוזרת לסגור יותר? אוקיין אידי, je viens d'arriver, ça fait 3 mois de Chine. Et là-bas, c'est déjà fini tout le séguer, tout le c'est ouvert à tous. Je vous remercie d'avoir là-bas. Je ne crois pas qu'on ne peut pas faire ce qu'ils ont fait en Corée, en Chine, en Vietnam, en New Zealand. C'est possible de succéder et ici כמו שפה הסגר לא עוזר, זה לא עובר, זה לא פה, זה לא וייטנאם, זה לא קוריאה, זה לא עובד כמו שם, זה לא כמו ניו זילנד, פה הסגר לא עובד, לא עוזר. נכון, לא עוזר. אני לא מבין מה שהם עושים פה, זה לא עוזר. יכול להיות וקסיניישן זה עוזר, אבל... הסגר לא עוזר. אז צריך לפתוח, אז להפסיק עם הסגר. טוב, לסגור, לא לסגור, לפתוח. לפתוח. קדימה, מתתיהו. מה שלומך? שמך בישראל? יעקב. יעקב, איך קוראים לך בחול? יעקב. גם יעקב? יעקב בחול, כן. תגיד לי, יעקב, אתה נשוי? כן. יופי, כמה זמן? שנתיים. מרגיש כמו 20 שנה כבר, אה? בדיוק. יופי, תקשיב. יעקב, תקשיב, משהו נורא נורא פשוט. יש סגר והתחלואה עולה, משהו פה לא עובד. לא צריך להדק יותר את הסגר. מה שאתה רוצה. לא, מה אתה רוצה? אני יודע מה אני רוצה. אני אשאל את השאלות. תראו, אנחנו כולנו פה, אז מה זה משנה? לא, אבל צריך לסגור יותר את הבתי ספר, את הגנים. אתה תחליט, אני... לא, יודעי, באמת. אני חושב שאני לא מקבל. יעקב, מה אתה היית עושה אם היית ראש ממשלה? אני לא ממשלה דווקא. אבל אתה רוצה שיסגרו יותר. אני לא רוצה להיות ממשלה. למה? קשה מדי. קשה, נכון? כן. אבל דעתך צריך לסגור טיפה יותר את הבתי ספר? אני ממש מבסוט שאני לא מקבל החלטות כאלו. אתה לא רוצה להחליט? ממש לא. בתחושה הפנימית שלך, מה היית עושה? יאללה, תפתח הכל. תפתח הכל? לחגוג! פרטייה! לפתוח, לא לסגור! יאללה. יעקב, אתה חיגשת אותי, כי בסוף הוצאתי לך את התשובה הפנימית שלך. מצוין, כן. מה שלום אשתך? מצוין. כמה ילדים? אפס. למה? אחת בדרך. או, מזל טוב, סימן טוב, סימן טוב, מזל טוב. יש לו ילד בדרך! אתה מכיר אותו? מה? את מתתיהו אתה מכיר? כן, בטח. אתם חברים? ממש, הכי טובים. כיף לכם. קרן, תגידי לי, קרן, אני רוצה קודם כל תמונה, אפשר? תכף. תקשיבי, קרן, יש פה שאלה לך חשובה. הסגר שלא כך עובד והתחלואה עולה, האם צריך להדק ולסגור יותר את הסגר ולסגור את הגנים ואת הבתי ספר? ממש לא. תסבירי ותנמקי ותפרטי.
קודם כל... אוקיי, מספיק, סתם. אני אומרת, קיימת מגפה, אוקיי? כן. וזה משהו שצריך להתמודד איתו. כן, כן. לסגור אנשים, לסגור עסקים, לסגור אנשים בבתים שלהם, לדעתי זה משהו שהוא, שאין צורך בזה. ממש לא. אז לפתוח. לפתוח הכל. מה אם התחלואה הייתה עליה אבל? קיימת מגפה וצריך לדעת להתמודד איתה, לשרוד איתה, להתמודד איתה, אין מה לעשות. לא לסגור. לא לסגור שום דבר, לא. זה לא דרך וזה לא צורה. זו דעתה של קרן אבל. כן, זו דעתי. קרן, מצלמי אותנו כבר שתוך כדי, מצלמה. רבותיי, בינתיים, תוך כדי שמצלמי, אני אגיד לכם שיש לנו תוצאות משוקללות, סופיות ונחמדות, אל תגידי אישית, תהרוג אותי. תוצאות סופיות משוקללות, עוד כמה שניות אנחנו נחשב את כל מה שאמרו לנו כאן ונחיל לכם תשובה סופית, האם לפתוח יותר או לסגור ולהדק. תשובה סופית עוד כמה שניות, אל תלכו לשום מקום. ואנחנו כאן במשאל העם, שאלנו את העם, עצמו, לא את הסוקרים, מה הם חושבים? צריך להדק את הסגר יותר, לסגור את בתי הספר, את הגנים, כדי להוריד את התחלואה אחת ולתמיד, או להמשיך כמו שזה עכשיו, אולי בכלל לפתוח, אולי להברר, מה העם חושב? בדקנו, שאלנו פה את כל ירושלים, והנה התוצאות הסופיות והמשוקללות. העם כאן בירושלים חושב, בפירוש, בפה מלא ובגאון, 80%, לא סתם, שזה הרוב המלא, 80% חושבים חד משמעית ש... צריך, לא רק שלא צריך לסגור, שצריך לפתוח, לנהל, לעברר, לא לסגור יותר, מה שיש לה כבר מספיק, ואם כבר צריך אז לפתוח ולעברר, הסגר לא עוזר, אין טעם בסגר, העם רוצה אוויר, לפתוח, לחזור לחיים שגרתיים, הוא לא מאמין בסגר, זה מה שחושבים כאן בירושלים, בפירוש, כאן במשאל העם, מחר נהיה במקום חדש, שאלות חדשות, תהיו איתנו תמיד, משאל העם ערוץ 20, להתראות.